שאלה אחת היא, האם באמת כל דבר הוא יצירה ואולי איך לזהות מה כן, מה לא. השאלה השנייה שאת שואלת היא, האם לנו מותר להעתיק את היצירה, להעתיק משהו שמוגן בזכויות יוצרים, עבור משתמש אחר? זה נכון ששתי השאלות? או הרבה משתמשים. או הרבה משתמשים אם את עושה לזה דיגיטציה. אז ככה, לגבי דיגיטציה, כמו שאמרתי כבר אלף פעמים היום, יש עוד דרכים להתמודד עם חסמי זכויות יוצרים חוץ מאשר זיהוי נחלת הכלל. הספרייה הלאומית העלתה אלפים אלפים של יצירות שכפופות לזכויות יוצרים, בטענה שזה שימוש הוגן, אבל זה ממש נושא רחב וגדול שלא נספיק לדבר עליו היום. איך להחליט שמשהו הוא שימוש הוגן ושאנחנו יכולים להעלות אותו לאינטרנט למרות שהוא כפוף לזכויות יוצרים. בסדר? אז זה נושא, תרשמו לעצמכם, זה נושא שצריך לדון בו וללבן אותו. כל הארכיונים ביחד. נכון, לגמרי. אז זאת הנקודה אחת של התמודדות עם הנגשה של חומרים שכן כפופים לזכויות. לא דיברנו על זה ביום העיון הזה, ולכן אתם יוצאים בלי תשובה על השאלה הזאת. לגבי השאלה השנייה שלך דווקא יש תשובה. את שואלת האם מותר לנו לייצר העתק עבור משתמש אחד מסוים, למרות שהיצירה מוגנת בזכויות יוצרים. החוק אומר שכל דבר שמותר למשתמש לעשות בעצמו, למשל, אם הוא מעתיק יצירה בגלל שהוא צריך אותה למחקר בזשם שלהם, וזה מותר לו, לך מותר לעשות את זה במקומו למענו. השאלה היא האם לא מותר, ואז את עושה את זה במקומו למענו. זה כתוב בחוק, זה מותר. אז כשאתם, אם יש חומרים שאתם לא רוצים לתת אותם ביד למשתמשים, כי הם חומרים רגישים, כי מצלמים אותם רק במכונת צילום מיוחדת, כל מיני כאלה שאתם לא נותנים להם לסלם לבד, אתם מצלמים את זה עבורם. אנחנו הרי לא יכולים לבדוק כל שימוש ושימוש של המשתמשים ולדעת אם השימוש הוגן או לא. אנחנו, רוב ההתנהלות שלנו מול המשתמשים היא באימייל, שולחים לנו את הבקשות של יצירת העתקים עבורם, ובהתכתבות עצמה, אנחנו, קודם כל כבר בטפסים שלנו, אנחנו שואלים אותם מה מטרת השימוש, והם יכולים לבחור שימוש מסחרי, מחקר חגית, תעזרי לי, אני לא זוכרת את זה בעל פה. בואי תעזרי לי בקטע של הטפסים. הם בוחרים מהו השימוש שהם רוצים לעשות בטופס, וכשאנחנו שולחים להם בחזרה את היצירה, אנחנו כותבים להם, יש טקסט כמו שאנחנו מצרפים ליצירה, שלחנו לכם את היצירה הזאת שהיא מוגנת בזכויות יוצרים, לצורך שימוש הוגן כפי שהצהרתם בבקשה, וכל שימוש שאינו מותר לפי החוק הוא על אחריותכם. זה טקסט כמו שאנחנו שולחים, אנחנו מאוד השתדלנו, זה יהיה מאוד ברור וקריב במשפט כזה שאפשר להבין, היה לנו איזה קצת מתחיל עם המשפטית, אבל כופפנו אותם והפכנו את זה לשטר באדם קצת. לגבי המכתב, נועה, מתי תענה לגבי המכתב היצירתי שבו ניפגש אחרי הכנס? כן או לא? וכל המכתבים המנהליים שנמצאים בתיקים הארכיוניים. מה? לא, ההפך. אני חושבת שההפך. קודם כל, אני לא משפטנית. נתחיל בזה שאני לא משפטנית. אני ספרנית וארכיונית. אני לא משפטנית. שאלה. רגע, זה לא כל השנים היו עלינו. זה חידוש. ודווקא הנושא של זיהוי נחלת הכלל לא צריך להיות משפטן בשביל רוב הדברים. יש דברים שיותר מסובכים וצריך משפטן. הרבה מאוד דברים שנמצאים בארכיון שלכם, אתם יכולים להסתכל לפי הכללים שלמדתם היום ולקבוע אם זה נחלת הכלל או לא. לגבי שאר